היוש לכל הצופים המהממים שלנו בישראל בידור, וברוכים השבים לישראל בידור שואו עם כל האנשים והאייטמים הכי שואו. אבל חכו, זה לא נגמר רק שם, כי במהלך התוכנית היום יחכו לאורחים שלנו אתגרים סופר מפתיעים. וואי וואי ירדן, אני כבר מחכה לראות מה מחכה לאורחים שלנו. אבל רגע לפני שאנחנו מתחילים, אני מזכירה לכם להיכנס לערוץ היוטיוב שלנו, ללחוץ על הפעמון ולהירשם כמנויים, וככה לא תפספסו את השואו שלנו. אז מוכנים? בואו נתחיל. טוב, אין לנו ספק שהאח הגדול היא אחת מהתוכניות הכי מדוברות היום, והדיירים בבית הם האנשים אולי הכי מעניינים בטלוויזיה, אבל בואו ניקח אתכם אחורה בזמן לסרטון שרץ ברשת של דייר שדווקא די קשור להדחה האחרונה שהתקיימה בבית המפורסם במדינה. קרין אליה? אמרתי דייר, לא דיירת, אז כמובן שאני מדברת על רמי ורד שבחר להדיח את שולה זקן. בסרטון שתראו על המסך, רמי ורד צולם בעת קטטה באחת ההפגנות, ובסרטון ניתן לראות שרמי שלא חוסך את הביקורות שלו כלפי ראש הממשלה מותקף על ידי פעילי ימין. טוב, אולי הוא התקף, אבל רמי לחלוטין לא נשאר אדיש ודאג להחזיר לתוקפים. חשוב לציין שאנחנו מגנים אלימות מכל סוג שהיא, ומקווים שלא נראה יותר סרטונים כאלו. לגמרי. אז בואו נעבור לאייטם הבא. קדימה, אן, בואי תספרי לנו איפה היית בשנת 1997. וואי, ירדן, זו שאלה מאוד אקראית. אני מניחה שאיפשהו בגן באיזה תלויה לאיזה נדנדה. טוב, בזמן שאת שיחקת בנדנדות, קבלי שתי תמונות של גברת חביתורתי, אחת בהיריון של בנה ליאן, כמובן שבנה הבכור מתן כבר בידיים שלה, והשנייה במהלך חופשה יחד עם בעלה יורם ופר, הם נראים פשוט וואו. וואי, לא הייתי מזהה אותה בחיים. תקשיבי, האמת שאני זיהיתי אותה ישר, וחייבת לציין, יורם נראה לא רע בכלל. אני מדמיין אותה שיש דמיון בין מירי לאלין. כן, יש לגמרי, אבל מה שאותי יותר מעניין זה אם היא כבר ידעה אז להכין חביתורתי. תשמעי, אני מניחה שכן, כי תראי, ככה היא נראתה אחרי הלידה, לטענתה אגב 30 קילו יותר. טוב, לא הבנתי איפה 30 קילו, אני לא רואה שום הבדל. טוב, בסדר. ירדן, תספרי לי איך את חגגת את הסילבסטר, אבל תהיה עדינה. אני מזכירה לך שהייתי בארוחה עם חברים שהוזמנת והברזת. נו, ברור שהברזתי, כי ביליתי את הסילבסטר פה, בלייב, עם אלפי צופים. אבל עזבי, אני רוצה לדבר איתך על מישהו אחר שחגג את הסילבסטר בנשיקה. שזה בערך כל הזוגות בישראל. לא צריך לזרות מלח על הפצעים, טוב, אני מבקשת. לא, סבבה, סורי. אני מדברת על מאור לוי, הטיקטוקר שגם התגייס לאחרונה, ובסילבסטר חשף את בת זוגתו החדשה, שאגב גם היא מהטיקטוק. אלם. זה אלם, אלם, אלם. קוראים לה רוני נחמני, היא בת 16 מאשדוד. השניים השיקו זוגיות בתמונת נשיקה חדשה. בקיצור, מאחלים לכם בהצלחה ואנחנו מחכים לתמונות רשמיות, כן? חד משמעית. טוב, זיני, בשביל האייטם הבא נראה לי שאת צריכה כיסא. מישהו יכול להכניס לי פה רגע כיסא אליי? טוב, אל תלחיצי אותי, הכל טוב, אני נושמת, עומדת, דברי אליי. טוב, את זוכרת את העזיבה הכואבת וקורעת הלב של ימית סול כשהיא עזבה את הפיג'מות? נו, ברור שאני זוכרת, אני גם זוכרת שאחרי זה הגיעה דנה פרידר. נכון. הנערה החשמלית. נערה חשמלית, תודה אמיתית, בתוך עולם מוזר. טוב, אז בול זה, רגע לפני שדנה קיבלה את התפקיד באופן סופי, הייתה עוד מועמדת די מוכרת לתפקיד שלה. אני מכירה אותה? מה זאת מכירה אותה? כל מדינת ישראל מכירה אותה. אני מדברת על רותם סלע. שתיים היו מועמדות הסופיות לתפקיד של דנה, אך כזכור, דנה באותה תקופה יצאה עם קובי פארג', שזה הלם ברמות, שהוא אחד מחברי השלישייה של הפיג'מות, והיא זכתה בתפקיד. וואי, אני בשוק. האמת אבל שאני אוכל לדמיין את רותם סלע בהמבורגרי של גרי דופקת המבורגר. וואי, חד משמעית. טוב, זין, נעבור לפינת הטיפ היומי. קדימה. אז קדימה. בכל יום סלב אחר יצלם את עצמו, מספר לקהל העוקבים של ישראל בידור טיפ מעולמות שלהם. והיום טיפ מגורו הכושר והפיטנס, עירה דולפין. היי עוקבים יקרים, אז הטיפים שלי בשבילכם לשמירה על אורח חיים בריא הם כאלה. קודם כל, אתם לא צריכים ללכת לחדר כושר או לסטודיו בשביל להתאמן. מספיק 10 דקות או רבע שעה לתרגילים פשוטים בבית. עלייה וירידה במדרגות, לשבת על כיסא ולקום, אוקיי, תרגילי בטן על מזרן. דבר שני, תשמרו על שעות השינה שלכם. שעות שינה מומלצות למי ששומר על אורח חיים בריא, בין 7 ל-8 שעות. ודבר אחרון ולא פחות חשוב, הפסיקו לשתות משקאות מוגזים ודיאטטיים. תקפידו על שתיית מים, על שגרת מים בריאה. אתם אומרים לשתות בין 2 ל-3 ליטר, שזה 10 כוסות של מים, אוקיי? זה מה שהגוף שלנו צריך, זה מה שהגוף שלנו צורך לפני ואחרי אימון, וזה מה שיעשה לכם טוב. אז אני מקווה שהטיפים יהיו יעילים ועזרו לכם. שתהיה לכם שנה אזרחית מעולה. נשיקות. זיני, את יודעת מי יותר צמד מאיתנו? נו באמת, אין אף צמד יותר טוב מאיתנו, ירדן. יש, יש, צמד הבסטיז שממש עכשיו איתנו באולפן, ליאון שניידר רובסקי. וואי!
יואו, אתם כאלה אור, בגלל זה קוראים לי לי סאנשיין. ליאון, ליאון שני, זה כבר מתחיל. שיין. שיינינג. טוב, עונה חדשה של האח הגדול, שניכם בעצם התחלתם באח הגדול לפני מלא שנים, מה אתם אומרים על העונה הזו? ואין לנו בעיה שתשחירו, אין לנו בעיה שתשחירו, אנחנו מאוד אוהבות. קודם כל, גל דברה מדמיין, אני חולה עליה ברמות. וואי, איך כולם עפים עליה. לא כי היא מהממת. היא מהממת. העריכה עושה לה טוב. גל ודרור, גל ודרור, שניהם יוצאים מדהים. דרור? שפו. גידו, תום וגל יחזיקו לדעתכם באח? לא, מה פתאום? וואי, זו תשובה חד משמעית. לא, באמת? חד משמעית לא. זה כמו דניצי אליאב כזה, זה... מה, ידענו שזה לא... מזכירה לך שדניצי אליאב זה נמשך הרבה מאוד זמן. לא, וכולנו ידענו שזה לא נמשך. לא, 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 לא. זה נמשך כאילו הרבה מאוד זמן, אבל זה לעולם לא היה. עוד כותרת, לילי, לילי, די. תקשיב, אני חושבת שאם לא הייתם בסטיז, נראה לי שהיה לך הרבה יותר כותרות. אם אכן לא הייתה עם אליאב לבד, כל הזמן היה חברים של אליאב מסביב. They were never alone. I don't know how they even spoke together. אוקיי, לי, מי הזוכה שלך נכון להיום? אני פשוט מקווה שאו ג'וזי או דרור יקחו. טוב, אם זה לא היה ברור, כל הזמן הזה ליאון בעצם היה מחובר לפוליגרף. כל מה שאמרתי הוא בדק? לא, לא. מה אתה אומר? עוד לא בדקתי, עכשיו אנחנו נתחיל לבדוק. מעכשיו תתחיל לשקול מילה. טוב שמישהו רציני כאן. עכשיו פוליגרף תהיו מחיצים. כן, אוקיי. טוב, אז נתחיל באתגר. צריכים פוקר פייס. אנחנו עכשיו נשאל אתכם שאלות ונעמיד את החברות שלכם למבחן. זה לא מחשמל, נכון? זה לא מחשמל, אבל לי כן, אז תיזהר. טוב, קדימה, זה הזמן להתחיל לסגור חשבונות מליאון. אנחנו מתחילים. שאלה ראשונה. אי פעם שיקרת ללי? לא. לא נראה לי. שקר. גס! רוצה להתבדות? כן, אמרת לי שאני נראה טוב, ואני באמת לא הייתי נראה טוב. מה שיקרת? אולי דברים מפגרים. כמו מה? לא, אני לא צריכה שקר מהותי. אולי נגיד שאמרתי שאני... אישי רצה שאני אבוא אליה ואמרתי שאני לא מרגיש טוב. לא, כן. לג'יט, לג'יט. לא, לא, לא. הוא יגיד לי כאילו לא, בא לי להישאר בבית, ופתאום אני רואה בסטורי שהוא בכלל הלך לחברים. לא, כי אני לא מרגיש טוב בבוקר, אבל היום התפתח. אוקיי, שאלה הבאה זו שאלה לא קלה. לפעמים אתה מקנה בפרסום של ליהי? לא. אני מפרגן לה באמת את כל הלב. הוא מפרגן, אבל מקנה. באמת. באמת. אני לפעמים גם כותב את הפוסטים, קחו בחשבון. שקט! אה, אסור להגיד את זה. נכון. אני עוזר, לא כותב לה, עוזר לה. מה מי, זה לא עכשיו את כל האמת בפרסום. לא, אני עוזר לה לנסח טיפה, בגלל העברית. מה מי, אל תגיד אמת על דברים שלא שאלו, פליז. אוקיי, שאלה. וואי, אני בחקירה, מוציא את כל. שאלה, האם יש משהו שאתה מסתיר מלי? לא. שקר. מה? וואט? מה? יש לך שתי בלושות? לא, לי, אין לי, אני באמת לא יודע, אין לי איזה משהו. אתה משקר? אתה לחשוב, כי הפוליגרף לא משקר. ממש. אומי, מה אני יכולה להסתיר? לא, מה אני יכולה להסתיר? משפט שזה ממש... יש לי ילד מחוץ לניסויים. לא, אין לי משהו כרגע. בסדר, חברים, שנייה. סיריוסלי, לכל אחד יש סודות, כאילו. הוא מסתיר ממני שהוא מואב ביוסי. כן, לא, אבל לא, אני אומר את זה. לא, אבל it's okay, ליאון, כאילו באמת, אני איתך. זה בסדר, כן, זה קורה. רק אז ישאלו שאלות על יוסי, האם שכבתי איתו דברים כאלה, כי אז אני לא אוכל לשקר. תקשיבו, החברות שלכם מדהימה. ליאון, מבחינתנו ניצחת, אבל הגיע הזמן להחליף ביניכם ולראות איך לי תעמוד במבחן החברות שלנו. טוב, אז אנחנו עוברים למתמודדת השנייה במבחן הפוליגרף. לי, את מתרגשת? כן. האם את מתחייבת שכל מה שתעני לי כאן יהיה אמת? יופי. האם באמת הצטערת שאמרת לאורטל ורוסלנה את מה שאמרת? כן. כן. אמת. יפה! עולי! אוקיי, האם את מצטערת שלא השתתפת בכל העונה האחרונה של גולדסטאר? וואו, האם אני מצטערת? כאילו כמו מתבאסת. או ש... לא. האם את מרגישה תחושת פספוס? לא. לא, אוקיי, קדימה. אני מאמינה לך. שקר. אני באמת מאמינה לך. לא, באמת, אני לא מרגישה פספוס. סבבה. מתבאסת? בוא נשנה. בוא נשנה. לא, לא, לא. לא, אני רוצה לתקן את זה, כי זה לא שקר. אני מתבאסת שלא השתתפתי בכל העונה במחיר ראוי, אוקיי? אבל אני לא מתבאסת ש... you know, that I canceled it בשביל לעמוד על שלי
ולתת לכולם להבין that I'm worth it. אני, את כמו פוליגרף אנושי והיית מעולה, ונראה לי שזה הזמן לעבור לאתגר הבא שלנו, והולך להיות מאתגר ואפילו טעים. טוב, אז היוש חברים, חזרתם אלינו, הבטחנו לכם שיהיה עוד משימה עם לאון ולי, אז משמאלנו עמדה של בלדי, שמה שהולך לקרות עכשיו, הם הולכים להכין בדקה בעצם כל מיני דברים טעימים ומתוקים, ובזמן הזה, לי ולאון הולכים לעשות אתגרים ממש מעניינים. אז יאללה, בואו נתחיל. אוקיי, הנה, ככה. מאמי, כל הכבוד. איזה אתגר, זה היה מאוד קשה. עכשיו לי אוכלת את כל מה שאפשר עד הניתוח של הפאוץ'. מה האתגר? האתגר הראשון שאתם צריכים לעשות, יש לכם בעצם דקה אחת לכל אתגר, אוקיי? אם תעשו את כל האתגרים, תזכו בעצם במארז סופר מפנק לכל החברים של בלדי, וגם בארוחה, שתקרה ממש עכשיו. ואת מושאת לנו? כן. אז אנחנו מציעות לכם להיות טובים. יאללה, האתגר הראשון, להתקשר לנעמה קסרי, לדבר איתה 60 שניות, לא להגיד שאתם בשידור. אומייגאד. מה קורה? בסדר. איפה את? אני עכשיו סיימתי צילומים בישראל בידור. אני הולכת לעשות פדיקור. ואני גובעת. היית כבר אצל סימון? הייתי אצל סימון המהממת, ובא לי, אני גובעת, בא לי לאכול איזה, לא יודעת, משהו כמו פרה או סמפן. תתקעי המבורגר עם צ'יפס, תתחרי. גריט, how dare you say that to me? למה לא? מה זה למה לא? נראה לך, נראה לי אני אוכל איזה מינט סטייק או סמפן. מה? מתי יש לך דד? בשעה 2:30. אוקיי. We gotta call you back. Okay. היינו בצילומים. הצלחנו עם ההמברגר. כן, it's okay. נעמה, we love you. אנחנו בצילומים, ואנחנו שוכרים לך משקות וחיבוקים. היית מהממת. לי נכשלה במשימה. לא, אני לא, היא אמרה המברגר. Yeah, but זה עובר? אוקיי, אוקיי. זה עובר. Yes, את הצלחת. עשית את זה. I love you. I'll call you right back. I'm almost done. טוב, אז המשימה הבאה היא להכניס גול בעיניים עצומות. כן, יאללה, בואו נכניס את העמדה של הכדורגל. G-O-O-D-L-U-C-K, good luck, Israel Bidur wishes you lots of luck. מה? רגע, כי שמעתי את לי צועקת נכנס. וואו, אוקיי, זה היה. הנה, נכנס. אוקיי, כל הכבוד. להכין סנדוויץ' מפנק בזמן שהצוות של בלדי מכין לכם את הארוחה שלכם. וה-60 שניות מתחילה עכשיו. די, די, אל תארוז, זה באמת. הצלחה. אתם צריכים לאכול אותו. ברור, ברור, אני דופקת אותו. רגע, רגע. וואי. Oh my god, oh lord, lord have mercy, lord have mercy. חברים. הצלחתם במשימה, בואו תשבו לכם. אנחנו עדיין נשים, מאמי. מאמי, הזמנת. יש לכם פה ארוחה. וואו. תראו איזה נראה. נראה מעולה. וואו. שילוב של הבצר המצוימל. לא נעים לי, אני מרגישה שאני מפריעה להם בדייט. כן, חבר'ה. טוב, חברים, אנחנו סיימנו. אתם זוכים בעצם בערכה מפנקת לכל החברים מבלדי. אז קודם כל, תודה רבה לבלדי על החינוך הזה. תודה לך, ליאון, תודה לך לי, ותודה לכם שהייתם איתנו. חברים, אני מזכירה שאם אתם רוצים לדעת מי האורחים שלנו למחר, אז תיכנסו עכשיו לסטורי ביוטיוב של ישראל בידור. וכמובן, לא לשכוח להיכנס לעמוד, ללחוץ על הפעמון ולהירשם כמנויים. עוד תשאלו אותי בסטורי, אני אומר לכולם. יאללה, בואי נכין גם לעצמנו איזה קריך. ברור, מה זאת אומרת? יאללה, ביי, תודה. מי שאוכל לבד, מת לבד. אוקיי. Who cares? לי גם ככה מתה מחר בניתוח. Oh my god, ישראל. טוב, חברים, תודה לכם באמצע ארוחה. יאה. תודה של בלדי. תודה לבלדי.